היי לכולם, אנחנו עכשיו בסרטון של בית הארנבים. אני עכשיו רוצה להראות לכם את הפרק הראשון בעונה אחת. אז עכשיו קדימה, אנחנו נראה לכם עכשיו קוראים לפרק הפנדה החנון. אוקיי, אז קודם כל לכולם אני אסביר לכם כל אחד מי הוא. הוא פנדה החמוד, אני המורה של הבית ספר. ויש שם את הקטנטונת הקטנה שמסתתרת שם, אז היא לא תהיה איתנו כל כך בסדרה, רק כשהיא תצא אני אצלם אותה. בינתיים כנראה אי אפשר, אז אוקיי, אז בואו נתחיל בסרטון. אוקיי, אז אנחנו כאן בבית הארנבים, עכשיו אנחנו נראה את פנדה החנון. אוקיי, אז עכשיו כולם עולים לשידה הזאתי, ואנחנו רואים מי מחונן ומי חנון ומי לא. קדימה. אוקיי, הנה פנדה. קדימה פנדה, יש לך 3 ניסיונות. אם אתה מצליח בשלוש ניסיונות, זה אומר שאתה לא חנון. בוא נראה. אתה בינתיים לא, פנדה, לא. פנדה לא. טוב, אז פנדה ברח לי. אז מסתרת הוא חנון, והוא נסע כבר 3 ניסיונות. וחנון, מה נעשה? טוב, עכשיו אנחנו חוזרים הביתה בתוק. אני בוכה. מה קרה מתוק שלי? אמא, קראו לי בבית ספר שאני חנון. אבל לא עברת את המבחן וגם ברחת למורה, אני מבינה, אז זה ממש לא יפה, אז אתה חנון. אבל אמא, את לא אמורה להסכים איתי שאני חנון, ואני אוכל את הקשת שלך. מה אתה אוכל את הקשת שלי? באמת, תביא לי את הקשת. לא אוכלים קשת של עדן. עדן, האמא שלך. טוב, בכל מקרה, אמא, אני חנון, וגם אני מאוהב בעוד ילדה בכיתה שלי, ועכשיו היא לא תרצה להתחתן איתי כי אני חנון. טוב, תפסיק לבכות. אם אתה בוכה, אני אתן לך כאפה. סתם חמוד שלי, לא באמת שופר שלי קטן. טוב, אז אמא, אבל מה אני אעשה? אוקיי, אני רוצה להסביר לך משהו. היום, מחר יהיה לך בבית ספר שלך לארנבים, יהיה לך פורים, ואני חשבתי שתתחפש לקוסם. אז קדימה. עכשיו לילה. הנה, ראית איזה כובע מהמם לקוסם? אתה ממש קוסם מופלא. ככה תלך. מה אתה מפיל את הקוסם שלך? טוב, זה לא עבודה טובה כנראה, הקוסם, אתה כנראה לא רוצה להיות קוסם פה, אז אנחנו נצטרך לחשוב על משהו אחר. אני יודע, אני אתחפש לארנב. אבל אתה כבר ארנב. נכון, אבל אני רוצה להתחפש לארנב, כי אני כבר ארנב, ויש ואני עוד פעם אוכלת לך את הקשת. יפה שלי, די, זה לא קשת לאכילה, זה קשת לשים לי היופי. ועוד פעם אתה נושך אותה, תפסיק כבר עם שישוק די. יפה שלי. אבל אני מאוהב במישהי, והיא לא תרצה להתחתן עם חנון כמוני. אבל אתה לא חנון. אתה אמרת בעצמך שאני חנון. טוב, קדימה, אתה בא לבית ספר ונגיד שהתחפשת לארנב, כי אתה לא אוהב את הכובע קוסם. מה אתה עושה כל הזמן? אתה כל פעם מפיל. די כבר לאכול עוד פעם את הקשת. אתה מפיל לי את הכובע של הקוסם. מה אתה אוכל את הכובע של הקוסם? באמת, זה לא מובן מאליו. טוב, קדימה, יאללה. מה? אבל אמא. טוב, יאללה, אני עוזבת אותך. טוב, אז עכשיו אנחנו בבית ספר. אז היפה הזה חנון. מזל שהבת היום לא הגיעה. היית שומעת שאני חנון? היא לא הייתה מאוהבת בי גם. אבל בעצם אני לא יודע אם גם מאוהבת בי עכשיו. ולמה אני מחפש כל הזמן בתוך התיק שלי דברים? התיק שלי כזה עמוס, יש שם, איפה המחברת שלי בכלל? שכחתי, היום פורים, לא צריך להביא שום מחברת, איזה כיף. טוב, אני בודק משהו. איפה זה?
איפה המים האלה? טוב, די. תהיה בשקט כבר, אתה כל פעם מחפש דברים יפה שלי, זה לא מתאים לך. אבל יש לך, למה לא התלבשת על קוסם כמו שאמא שלך אמרה לי? כי אני לא אוהב, אני הפלתי את כל הכובעים ואני לא רוצה את זה, אז התחפשתי לארנב, כי אני כבר ארנב. טוב, יפה שלי, מאוד עבודה נהדרת. אבל היום ההורים לוקחים אותך מוקדם, כי אמרו שאתה צריך לעשות זריקה, אז קדימה, אתה הולך לזריקות, ואנחנו נצטרך עכשיו לעשות לך זריקה. טוב, קדימה, אני עושה לך זריקה, לא לזוז יפה, לא לזוז מאתו קטן, די, לא לזוז, למה אתה... הנה, אני פה, אני רוצה להיות כאן. בסדר, אז נלך לכאן, בסדר. טוב, קדימה. קדימה. אתה רוצה להיות כאן, אז בוא, לאן אתה הולך עכשיו? הנה אני כאן, באתי להיות כאן. טוב, יפה שלי, קדימה, אנחנו נתחיל בזריקה. אני עושה לך זריקה, ובמקום זה אתה אוכל את הזריקות. זהו, קדימה. אנחנו הולכים לבית, יפה שלי. יאללה, יפה שלי, זהו, אנחנו בבית. קדימה. עדיין, אבל הילדה שאני אבל לא הגיעה. אני כל כך רוצה שהיא תגיע, כי אני רוצה אותה. אני רוצה להתנשק איתה בפה. אבל אתה לא יכול להתנשק איתה בפה. אתה עדיין קטן מדי. אני מזמן אם אני קטן, היא יותר קטנה ממני. טוב. קדימה, אתה יכול לחפור פה במקום לעשות שטויות. כמה אתה מתקרב אליי, יו, קדימה. יאללה, קדימה שמן שלי. אתה אולי בכל זאת רוצה להתחפש לקוסם. זה הדבר היחיד שאפשר למצוא לך. אתה ארנב שמן כזה. ארנב שמן עם בטן שמנה. הקטן הזה אוהב רק לחרסים, בונה. כזה שמן. הוא שמן כי אוכל הרבה דווקא. טוב, רוצה לבוא איתי לסרט? יו, הנה. שמת מעליך את הכובע כמעט. ולמה הפלת אותו יפה שלי? למה אתה אוכל אותו? הוא עם נצנצים, זה לא יעשה לך טוב ויפה. בוא מתוק, אנחנו רואים סרט ביחד. קדימה, סרט, אנחנו רואים סרט. לא לברוח לי מהקולנוע, די, יפה שלי, אתה רוצה למות כאן? אני לא יודעת, יש כאן אנשים זרים, אולי יש אחד עם סכין. אני מעדיף ללכת הביתה. טוב, יאללה, הלכנו, קדימה. הלכנו לבית. תחפור בתיק שלך כל הזמן. תחפור בכל הראש. יפה שלי. עוד מעט נעשה זריקה. אתה רוצה לעשות זריקה בבטן? אם אתה תמשיך ככה, אנחנו נעשה לך זריקה בבטן, כי יש לך זריקה יפה שלי, מתוק. יופי, יפה שלי. אז צילמתי לך את הבטן. עשיתי לך צילום בשביל שנבדוק מה יש לך בבטן, ואז נדע איזה זריקה לעשות. עשיתי לך צילום, הרופא לימד אותי כי אני רופאה. נכון יפה שלי, אני רופאה. יופי. צילמתי אותך עוד קצת, ומחר יהיה לך זריקה. בוא נגיד לך איפה יהיה לך זריקה יפה שלי. יהיה לך זריקה בבולבול. בסדר? יפה שלי. אז לא לדאוג, לא יהיה כואב, הכל יהיה בסדר. שוק, לך לישון מתוק שלי, לך לישון יפה שלי. תודה, זהו. לך לישון יפה שלי. אוקיי, אז אנחנו עכשיו פה אצל הרופא, אנחנו נבדוק מה לא טוב לך. צילמתי כמו שאמרת לי לעשות, צילמתי את הבטן שלו. עכשיו מה כדאי לעשות? טוב, אנחנו עכשיו נבדוק מה כדאי לעשות. אוקיי, אני צריך לצלם את עוד. יש לו זריקה היום בבטן, ומחר אתם יודעים כבר איפה. אני לא רוצה להזכיר את המילה הזאת, זה קצת לא יפה. די. ארנב קצת קטן כזה,
אוהב לעשות דברים משוגעים. כן, הוא אוהב מלא לחפור באדמה. אבל אין מה לעשות, זה מה שקיבלנו, ארנב כזה, והוא עדיין חמוד, אני חושבת. תראו אותו, שמן הזה. יפה שלי, בוא. טוב, יאללה. אני צילמתי אותו בבטן, זה מספיק יפה בשבילי. אז עכשיו אנחנו נראה מה יש לו בבטן. אני רק אומרת לכם, יכול להיות שאתם לא תצליחו לראות כל כך לא את הבטן, בגלל שאנחנו צריכים לעשות לו זריקה. אז קדימה, יפה שלי. ואנחנו עושים לך זריקה בבטן. קדימה, אנחנו עושים לך זריקה בתוך הבטן. די, יפה שלי, די. זהו, עשינו לך את הזריקה, הכל בסדר, אפשר לחזור לחיים נורמליים וטובים. היי, יפה שלי, בטח תברח מהבית הזה, לא, זה יהיה אסון גמור. אוקיי, ביי. נראה לי יש לי פיפי. אוי, אסור לי לעשות פיפי בספה. אמרו לי שאסור לי לעשות פיפי בספה. אם אני אעשה פיפי בספה זה יהיה הסוף שלי. עשיתי פיפי בספה. אני מצטער, אמא. עשיתי בטעות. טוב, תראו עוד פעם, עוד מעט, את פרק 2. ביי! בית הארנבים.